בשנה לפני שאילן גרשון הצטרף לתוכנית, אז כתבתי לרבי שמן, ראית שאילן גרשוני מגיע בשנה הבאה, הולך להיות שמח. אז איתם הסכים, רב איתם הסכים, רק אמר בסוגריים, הוא הוסיף, אני מקווה שלא יהיה שמח מדי. באמת בשנה אחרי זה, לצערנו, באמת לא היה שמח מדי. הנושא של המושב זה בעצם חוקרים שחוקרים נושא מסוים, שהוא גם נוכח בחייהם כאנשים, כאזרחים, כאנשים דתיים, והם גם רואים אותו מהזווית האקדמית, כמו שאילן הציג את התלמוד. החוקרת הבאה, דוקטורנטית, שהיא כבר לא דוקטורנטית, היא אתמול אושר לה דוקטורט, זאת נוגה, נוגה בין. היא מנחה מורים ומרצה באוניברסיטה העברית ובדוד ילין, וגם מהחודש האחרון היא גם אימא טריה לבן רביעי. בבקשה. מחוזות של ידע ועומק, מעבר רחוק, אפלטון, אריסטו, תוך עידוד תמידי עם ההווה ועם החיים. תודה מיוחדת לפרופסור גידי ספיר, קופל, וחברה דוקטורנטים, שחברות האיכותית של כזו לא הייתה לי מיודי. שעות של ויכוחים, המון הומור ולמידה משותפת יחד. אני אפתח בשירה המופלאה של נעמה אמקין, זכרונה לברכה, שקיבלתי ממש לפני חודש בתקופת החגים. אני כותבת ככה, לא בהרכנת ראש ולא בכפיפת גוף, גבי זקוף ומתוח שלא להחמיץ את הרגע ההוא כשהשברים נאספים לכדי תקיעה גדולה ושלמה. והיא כל השופר הולך וחזק מאוד, וביד קלה אני מסיטה את מלמלת המחיצה שבין חדרי לידי. דומני שנעמה מבקשת בשירה להסיט מחיצות. מחיצות בין האני והחברה ומחיצות פנימיות בנפש האדם. במחקרי עמדתי בפני מחיצות. בין עזרת גברים לנשים, בין ביקורת אישית על החברה החרדית, אותה אני חוקרת, לבין הזדהות ואמפתיה עם אנשים שפגשתי בחברה הזו. ומחיצת החוקר עם מחקרו בין האובייקטיבי והסובייקטיבי. על כך ארצה לשתף אתכם בדקות הקרובות. מחקרי עוסק בחברה החרדית, ובמיוחד בחברה החסידית העכשווית היום, בדגש על המשפחה החסידית בימינו. המחקר שלי משלב בין טקסטים חסידיים, בעיקר של חסידיות סלונים, גור ותולדות אהרון, לבין מחקר שטח. כולל תצפיות, קיום רעיונות ועוד. מקורן של שלושת החסידויות הללו באזורים גיאוגרפיים שונים באירופה, מה שמסביר ומחדד שינויים בהגותן, אבל יש להדגיש כי עם שונותן בולט לעין ומתבונן מחנה משותף שיש להן בכל נוגע לכלי שמירת טעם משפחתי החסידי. חידוש בהצעתי, אני מקווה, הוא בחינת היחס בין התורה של אדמו"רי החסידים לחיים, או בלשון אחרת, זיצץ לייבן שלהם, בין התורות לבין מה שקורה להם בחיים. במחקרי אני משלבת בין רעיונות עומק בעיקר עם נשים, לבין ניתוח טקסטים הבאים מביתם המחקרי של מחשבת ישראל, ובין ניתוח תהליכים היסטוריים. מחקר שכזה מחייב אותי עבודה רב-תחומית במטרה להבין את התשתית ההיסטורית הרבותית והדתית של חברה זו לנופיה הרבים. אני במחקר בוחנת את הספר של אדמו"ר מסלונים האחרון, נתיבות שלום, בו אני מבקשת לבחון האם יש בו חידוש והגותו בחסדות מאוחרת, מה אימץ ושחזר מאבותיו בליטא, מה חידש וחיזק. במיוחד דרך זה אני בוחנת את חברות הקהילה החסידית הסלונימאיות, את הנשים, את האופן בו הן חוות ומתנסות בהגות הנכתבת על ידי האדמו"ר. כגילוי נאות, כניסתי לחברה החרדית לא החלה משעת כניסתי למחקר. ממשפחת אבי, בן דודי ובאדמו"ר מבויאן הנוכחי, שושלת חסידות רוז'ין. מצד אמי, בת דודה, לאחת מושיעות המרכזיות בחסידות תולדות אהרון בירושלים, משפחת שישה. מילדותי ועד היום יש קשרי משפחה אדוקים, תוך לימוד במסגרות שונות בהן למדתי חסידות. במדרשה חסידית בצפת, חברות שונות לאורך השנים ובתי מדרש נוספים.
כשביקשתי במהלך התזה לכתוב עבודה על חסידות סלונים, הזהיר אותי אז המנחה פרופסור יונתן גרב, ואמר לי שלא יימאס עלייך אהבתך לנתיבות שלום, בשל הצורך כחוקרת להציג פן ביקורתי במחקריך. משפט זה מעדד בי עד היום, אין במחקר אכן משנה פניו. האם אהבתי לספר ולחסידות פחתה? מה אגלה בו באנשיה? גיליתי הרבה, תודות לפתיחת צוהר ודלתות של רבות ורבים. ראשית, קשרים אישיים בינות האדמו"רים פתחו בפני האפשרות להגיע לספרים, מכתבים אישיים וסיפורים שלא נכתבו פרסומו בשום מקום. ושוב, האם אלו מקורות מהימנים להחדיק על הכנס הדוקטורט? מה בנוגע לעיתונים, מודעות, רעיונות, הקלטות, סיפורים מפני תלמידיו של הרב? אחד אלו אינם אובייקטיביים מסופרים על ידי אנשי קרובות. מאידך אלו חיים ונושמים מביאים את האותנטיות, השלמה של המילים הכתובות. ושוב, שאלת הפנים והחוץ, מה נכנס פנימה למחקר ומה נשאר בחוץ? מלבד דאגות התמונה אצל האדמו"ר הסלונים, מצאתי בסטנצילים שכתב התייחסותו התיאולוגית והחברתית למאורעות משמעותיים בחברה הישראלית. הבולט שבהם זה מלחמת ששת הימים. במכתבים שהיו גנוזים ולא התפרסמו מעולם, מובאים קטעים נרגשים על חיילי צה"ל במדינת ישראל, ויש יקראו זאת ויראו אפילו אף הוגה פרו-ציוני גאה. אולם, בחברה החרדית חסידות זו מזוהה היום בקשת הרדיקלית ביותר של החברה החרדית, מכונה על ידי החרדית. האם נסתמך על סטנציל זה להסיק ממנו מסקנות גורפות לקשתו הפרו-ציונית? אני אשתף אתכם פה בהתייחסותו, בתוך מכתב שנמצא בתוך גניזה של המשפחה, שביקשתי רשות לפרסם. הוא כותב ככה, עלה צלילי באשר, דרשה שנכתבה אחרי המלחמה. אנו מחויבים להכיר בניסים שעשה לנו הקדוש ברוך הוא בימים האלה. ניסים גלויים והארת פנים לפניו יתברך שמו לעמו ישראל. מה שלא זכו לראות הרבה עשרות דורות. כי עשה עמנו עכשיו נס כפול, נהפוך הוא. אשר השתתו היהודים המה בשונאיהם והשמידו את כל סוס רכב פרעה ופרשה בשעות ספורות, ונפל פחד יהודים עליהם. שום צבא עוד לא השיג הישגים כאלה שכוחות כבירים התמוטטו לפניו בשעות ספורות. הנס השני בגילוי אהבתו התברך לעמו ישראל, שאף על פי שאינו הגון ואינו כדאי, שהוחזר לנו לרשותנו שריד בית מקדשיו והכותל המערבי. שברו חז"ל כי מעולם לא זזה שכינה משם, שנאמר הנה עמוד חם כותלנו. אחרי י"ט שנה, שכבר התרחקנו ממקום הקודש הזה, והוחזרנו ממקומות הקדושים, מערת המכפלה, חברון וקבר רחל, מקומות שעוד ערכו שם רגל יהודי זה י"ט שנה. ואוי לבנים שגלו מעל קברי אבות ואמהות, ומתי נמצאים תחת רשותנו. אנו עומדים מתעלמים ומזועזעים מהגילויים הגדולים שראה לנו השם יתברך. מה השיבה השם? מספרים שאחרי מלחמת ששת הימים עד יום מותו, הוא היה הולך כל יום שישי לכותל המערבי, וכל חייל שהיה רואה, הוא היה ככה מברך. ומול זה, טקסטים אחרים, מקורות אחרים שאומרים ככה גישה מאוד מאוד רדיקלית בכל מה שקשור לחברה הישראלית ולתרבות הישראלית בכלל. אז כחוגרת, אני באמת נרגשת מצד מול מכתב זה. באותה נשימה עמדו מולי באמת טקסטים אחרים לרבים שאינם מורים על גישה הזו, נחשבת מתונה. מה אם כן להסתמך, מה להביא למחקר, על מה לכתוב על עמדתו. סוגיה נוספת שאני רוצה לשתף אתכם, שאלה מגדרית. כאישה אשר נכנס לחברה החרדית, יש לי מוגבלות. אם בכניסה פיזית לישיבות, כוללים, חנויות מסוימות ועוד, ואם בכניסה לשיח תקשורת עם גברים חרדים. האם מחקר של נשים עם נשים בלבד יכול לעמוד בפני עצמו? האם ניתן כאישה ללמוד ולהציג את הגברים, גם אם אין את היכולת להגיע אליהם, קשה יותר, עד כמעט בלתי אפשרית? גם נוסף הוא שאלת האמון של החוקרת למושא מחקרו. בתחילת הדרך נשאלתי על נשים החרדיות שפגשו אותי, שפגשו אותי, נוגה, מה תכלית העבודה שלך? באיזה אופן את הולכת לכתוב? מה את הולכת להגיד? ואני זוכרת אפילו היטב את הבוקר בו התבשרתי על ידי אחד מתלמידי הישיבה, סמנים שהיה רגל אחת בחוץ, והוא שמע שהרבי שמע על מחקרי ועשה בתכלית האיסור לשתף איתי פעולה. רק הודות לשיחה עם ביתו וחברתי הקרובה יכולתי לבקש את עזרתה בביטול הגזרה ולחזור ולחקור. זאת שאלה שהעסיקה אותי הרבה בלאורך כל השנים האחרונות, עד היכן אני יכול להגיע בכלל עם מחקר על חברה חרדית, כמה אפשר להיכנס פנימה, כמה אפשר, איך אפשר להיות בעצם מבחוץ ומבפנים. אני זוכרת את יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל שהלכתי לבית של הרבי, של הבית שלו, וישבנו ודיברנו, והגיעה שעה 11 של הצפירה, ואני אמרתי לה, בחמישה 11, אני בבקשה ממך, אני אפסיק את השיחה ואני אעמוד. אז היא אמרה לי, אין שום בעיה, אני בבקשה ממך הולכת לשטוף את הכלים. ועמד לי בשטיפת כלים ואני בצפירה, ובתוך ככה, בחוף סלן במאה שערים, הייתה חוויה מאוד מכוננת של איפה האישי ואיפה המחקרים נכנסים פה, איפה אני עכשיו חוזרת אחרי הצפירה ומדברת לה כחוקרת או כבאה לקבל בקשות בנושא המחקר שלי. אחת הדוגמאות עוד יותר לאתגר האמון הייתה בשאלת פרסום מכתב שהרבי כתב לחסידים מכתב סודי. הוא נכתב לחסידים, לאברכים,
כל מה שקשור להדרכה לחיי נישואים, ומקבלים אותו כמה דקות, חתן מקבל אותו כמה דקות לפני חתונה. ומכתב נוסף הוא מקבל 3 חודשים אחרי החתונה. זה מכתב שהרבי שולח ממש באופן אישי לחתן, הוא קורא ומחזיר אותו לרבי. כלומר, זה לא משהו שמפורסם לציבור הרחב. וקיבלתי את אחד במכתבים האלו, ככה בצורה, זה כבר הרצאה אחרת איך קיבלתי את זה, אבל בצורה מיוחדת קיבלתי במכתב, ושאלה מה עושים עם מכתב כזה. מפרסמים אותו, מקבלים רשות. מאוד מאוד אינטימי, מאוד סודי, אפשר להגיד גם בתוך החברה, לא מפורסם. וקיבלתי רשות ככה גם בפורום הזה להציג אותו בפניכם. אני יכולה להגיד לכם שמה שככה נכתב בו זה הכל בצורה שעיקר העבודה והגיעה במידה הזו שבשנה הראשונה מעצבת את הדמות הרוחנית של חיי המשפחה וכל החיים. במיוחד בחודשים הראשונים של החתונה מהווים את ההתחלה ויסוד היסודות. אם לא עכשיו מתי, והרוצה ללכת בעקבות רבותינו הקדושים שאסור לקלקל חס וחלילה את האווירה של הבית, והוא מדבר פה על האווירה של הבית היהודי, והוא מפרש את הפסוק נקי, תהיה מכסה, הוא אומר ככה, בא לשון נקי, כמו שאומרים, פלוני יצא נקי מנכסה, ואין לו בהם הנאה, ואז ושימח את אשתו. האווירה של קדושה בבית גורמת אווירה של שמחה ואושר. ופה גם, איך אני אמורה כאישה להתמודד מול מכתב כזה, מפרסם ומפרסם. בהמשך למכתב הזה דיברתי עם זוג טרי שעבר ממאה שערים לביתר עילית, והיא סיפרה לי ממש בצורה ככה, בשיחה אינטימית עם האישה, היא אומרת לי שהם הסכימו פה אחד לבעלה, שהבית שואפים לרף גבוה בכל מה שקשור להחמרה על קדושה, על מיניות, בין איש לאשתו. היא אמרה לי, אני מעודדת אותו שיהיה לביתו נקי, שילך ללמוד, שימנע הנאות גשמיות ומיניות, אני מוכנה למען לימוד תורה, או לדרוש, לא לבקש ולהצניע את עצמי. ולזכות הנסיעה הביתה אחרי שיחות כאלה. מה אני מכניסה ולמחקר בצורה כמו שהיא נקייה? איך אני יכולה לא להכניס את מה שאני חושבת ואיך זה משפיע עליי? חוזרת הביתה גם לבית, למערכת זוגית, למערכת ומשפחתית, והדברים האלה מאוד מאוד משפיעים על החיים. כלומר, זה לא משהו שאפשר להגיד זה ממותק, אלא זה בהחלט משפיע גם על המשך הקשר והמשך המחקר. ואני זוכרת שאחרי הרעיון עם הזוג הזה, זה אפשר לי להבין את משמעות ההנחיה שנכתבה בטסט. כלומר, אם הייתי קוראת רק את המכתב הזה, אולי לא הייתי מבינה עד כמה זה מורכב או מסובך. זו הדרכה שנכתבת על ידי אדמור לאבולבריך. כשדיברתי עם האישה, והיא פשוט פרשה לי במילותיה איך הדבר הזה מתקבע בחיים שלהם. בצורה זוגית, הרמונית, שלא משנה מה יש לי לומר על זה מהצד ומה מחשבותיי, היא נתנה לי את התחושה שלה על המכתב הזה של הרב. בית הסוף האחרון שאני רוצה להציג בפניכם זה הסרת המחיצה בין הדעה האישית של החוקר. בשיעורים שלמדנו עם פרופסור גידי ספיר נלמדו פסקי דין בהם הוצגו שאלת דעתו האישית של השופט, האם ניתן לנתק בין האישי לאובייקטיבי, ועד כמה בולטים אלו בפסקי הדין. ניסיתי למצוא הרבה מטאפורות למלאכתו של החוקר. ולעיתים רבות נדמה היה לי שההשוואה שעורך קולינגוק במאמרו The Historical Imagination זה בין חוקר לקצין מודיעין. שיודע שעליו עצמו להיות מעורב ושקוע בעבודת האיסוף, המיון של כל נתון אפשרי, ואפילו זה היה לכאורה רחוק, יכול לסייע לו בחקירתו. לעתים מצאתי כי מה שהיה נראה לי כמידע שולי או קצה זנב, נדמה כמוליך אלו כלום, התגלה כקצה חוט לפתרון תעלומה. כששמעתי לפעמים נשים שמתארות את המערכת היחסים מבעליהן, סקפנות, ריחוק פיזי, בשעת מפגש משפחתי בחוץ, אכילה משותפת, היו רחוקים מתפיסת עולמי. ואף לפעמים התפקתי לא להביע את דעתי. הביקורות או התמיעות, הדרך זו עלו בי כשהעליתי רעיונות אלו על הכתב בתוך דפי העבודה. כיצד לנסח זו באיזו נימה. אפילו כמה אפילו הבת של הרב ביקשה שאני אשלח את העבודה לפני הפרסום. ושלחתי לה. היו לה הרבה מאוד הסתייגויות ומחשבות. והיה לנו שיג ושיח ביני לבינה איך בעצם מחקר חרדי אמור להתפרסם אחר כך כמחקר אקדמי. האם אני חוטאת לכך שאני לא מציעה דברים מסוימים שבעיניי היו חייבים להיכתב, או להפך? האם שאיפתי זה לחבר בין קצוות? אני זוכרת ששאלתי את עצמי האם אני רוצה שהמחקר יקרה כאמבטיה עם החברה החרדית. ואני אסיים בצילום קצר שהייתי שותפה אליו לפני ממש 3 שנים בשמחת בית השואבה. בתוך החסידות, תראו קצת ככה למה אני מתכוונת. אני
שקופית שזה סרטון ש... סרטון שצילמנו בתוך, בתוך הישיבה, בתוך עזרת נשים, שקצת נותן את ההסתכלות שלנו על תוך החברה, את תוך החברה ככה חזית מפרזמה של המחיצה של עזרת הנשים. אני אגיד על אנשים ב... שקיבלתי כאן, והלוואי ונרוץ לעשייה ומחקר, מבורכים וסובבים, שנה טובה.